שלום לכם, משאל עם כאן, 6:30 בערוץ 20, כמו תמיד, אנחנו עם הסוקרים, לא עם המתווכים, לא עם הפרשנים, אנחנו עם העם, שומעים את קולות העם, והפעם, איך הקורונה פגעה במצבם הכלכלי. כל אחד כנראה, במידה מסוימת, נפגע מצבו הכלכלי בעקבות הקורונה, נפגע מאוד, נפגע קצת, לא נפגע בכלל. בואו נבדוק עם העם, מה העם אומר כאן בירושלים, משאל עם, מתחילים. ואנחנו מתחילים היום משאל עם, מחפשים את העוברים ושבים. איך הקורונה פגעה, אם פגעה במצב הכלכלי, פגעה מאוד, פגעה קצת, לא פגעה בכלל. בואו נראה מה העם אומר. בוא, לא תאמינו את מי אני רואה. את שני בל מהשמיים זרקו לי אותה. שני, מה שלומך? בסדר גמור, מה נשמע? תזכירי, תספרי מה המקצוע שלך. תראי, למה זה כזה מקסים? אני בעצם מלווה משפחות לצמיחה כלכלית אגרסיבית, לריבוי ערוצי רווח בתא המשפחתי, לייצר יותר הון. שני בל, באת לי ממש מן השמיים, באמת. תוכנית של משאל עם, נכון? נכון, תקשיבי, קודם כל הסיפור פשוט. שאלה פשוטה, נתחיל איתך, גם את אדם פרטי. קודם כל, הקורונה פגעה במצב הכלכלי, פגעה, נפגעת מאוד, נפגעת מעט או לא נפגעת בכלל? אני ברוך השם לא נפגעתי כלכלית, הפוך, הקורונה עשתה איתי טוב. זה אולי קצת בושה לומר את זה. חס ושלום, צריך להגיד אמת, רק להגיד אמת. הקורונה, לי באופן אישי עשתה טוב. אני חושבת שהיא גם עושה, אנחנו עוברים איזשהו משהו בעם. משפחות פתאום מבינות שאי אפשר לחיות עם ערוץ רווח אחד בתא המשפחתי, עם שתי ערוצי רווח, שני משכורות של שני בני הזוג, ועם זה לשלם משכנתה, מיסים, ביטוחים והכל. צריכים לייצר יותר הכנסות לתא המשפחתי, צריכים לבוא עם תוכנית כלכלית ברורה, להגדיל את ההון, לעשות יותר כסף. תחשוב על זה בקורונה, אוקיי? אם עכשיו באה משפחה שהייתה עם שבעה ערוצים, שבעה משכורות הביתה, פתאום יש לה הכנסה פסיבית מזה וזה וזה וזה. הגיעה קורונה, מה היה קורה לה? היא לא הייתה מתנדנדת פה. נכון, אלא כאילו קצת ירידה, אבל שאר הדברים היו עובדים יופי. שאר הדברים היו עובדים יופי מעולה. זה מה שאני רוצה להגיד בכלל העולם. זה אפשרי, זה אפשרי גם בתקופה הזאת, וזה אפשרי לכל אחד. זה ממש אפשרי לכל אחד. יש אצלי הרבה משפחות שבאו אליי בלי הון עצמי בכלל, ויש אצלי רואי חשבון שמרוויחים הרבה מאוד כסף, ויש להם כספים בבנק שנים, יושבים ומצטבר שנים, ולא יודעים עדיין, לא מתקדמים איתו לשום מקום. בואו תבנו תוכנית כלכלית מסודרת, בואו תצמיחו את ההון שלכם, בואו תייצרו ערוצי רווח, תגדילו את ה... אנחנו בעולם... כל אחד יכול. זה לא כמו מה שהיה פעם, היום אפשר הכל. אם אני, מאיפה שאני הגעתי, הצלחתי, אין סיבה שיש מישהו בעולם הזה שלא יכול. כל אחד יכול, למרות שהוא עובד בעכשיו, אדם עבד ב... לא יודע, עבד ב... בוא ניקח בבנק, או עבד במשטרה, ופוטר, אין לו עבודה. מה הוא יכול לעשות? קודם כל, הרבה אנשים כאלה שבאים אלינו, אנחנו רואים שיש להם, למשל, הם לא יודעים שאפשר למשכן את הבית שלהם, לקחת משם הכסף, ולקנות איזו השקעה שתניב להם 2,000 שקל בחודש, 3,000 שקל. שיקחו את ה-200,000, שיגדילו את זה ל-500, יגדילו את זה למיליון. בואו תחשבו שנייה, רגע, סתם. בן אדם רוצה לרדת במשקל 10 קילו בשלושה חודשים. אם הוא יבנה תוכנית מסודרת, מעולה. אם הוא לא יבנה תוכנית מסודרת ויגיד לך עכשיו, אני רק רוצה לרדת במשקל. מי ישיג יותר את המטרה? מי שיש לו תוכנית או מי שלא? זה שיבנה את התוכנית המסודרת יצליח. שני, אני יודע את התשובות. אז זה מה שאני באה להגיד גם במקום הכלכלי. תייצרו תוכנית מסודרת לצמיחה כלכלית. זה אפשרי, ואפשר לעשות את זה משמעותי. אפשר לקחת את הכסף להשקיע. אפשר לייצר ערוצי רווח באינטרנט. היום יש מלא דרכים. יש לכם את eBay, את אמזון, יש לכם את האפשרות לייצר קורסים דיגיטליים. אוקיי? יש מלא... בא אליי מישהי, בת 50-60, אומרת לי שאני, אני יודעת שפת הסימנים. יצרתי קורס אינטרנטי בקורונה לשפת הסימנים. רעיון יפה. מייצר מזה כסף. עוד ערוץ רווח. אז את כאילו, אם רוצים לעזור בעזר בך, מתקשרים אליך ואת עוזרת לכל אחד? אנחנו משתדלים לעזור לכל אחד, כן. אפשר להתקשר לחברה, יש לנו צוות גדול. בתוך החברה שלי יש רואי חשבון, כלכלנים, יועצי משכנתאות, הכל. וכן, אנחנו מייצרים צמיחה כלכלית. מצד אחד, אנחנו בונים תוכניות כלכליות למשפחות. מצד שני, אנחנו מלווים משפחות, אנחנו יכולים ללוות אותם ממש להשקיע בנדלן או בכל מיני תחומים אחרים. ומצד שני, יש לנו את הקורסים שלנו שמלמדים משפחות איך לעשות את זה, איך לחשוב על כסף, איך להאמין שזה אפשרי, איך ממש לייצר את הקפיצה הכלכלית הזאת בתא המשפחתי. שני, הדלקת אותי רצח. אנחנו, אני אמרתי שערי פה, אנחנו עושים הרבה תוכניות, תבואי שוב, יש לנו הרבה שאלות לשאול אותך. תודה רבה לשני. חני, מה שלומך? בסדר, אש. חני אברהם, תקשיבי, חני, נורא פשוט. הקורונה, בעיה קשה, בריאות וכל זה, פגעה במצב הכלכלי של הרבה מאוד אנשים. לך היא פגעה מאוד, פגעה קצת, לא פגעה בכלל, או, אתה יודע, פגעה. אז אני חושבת שאנחנו מעסקים שנפגעו הכי הרבה. כן. אנחנו עסק של תרבות,
שמותר הצגות וסרטי קולנוע לציבור הנשים הדתי, האולמות סגורים החל ממרץ שנה שעברה, אנחנו למעשה ללא עבודה. נפגעתם מאוד. נפגענו מאוד ומחכים לחזור ולשמח את העם, אנשים שמחים בבית, מחכים לשמוח. רוצה פתרון עוד בקורונה? שני בל, היא תלווה אותך והיא תעזור לך. בשנה חיים, היא לגמרי בשנה חיים. היא תעזור לך, היא תוציא אותך מהנפגע מאוד, לא נפגע בכלל. אני כבר עזרתי בשני בל, אני כבר שיניתי את התודעה, את כל ה... את כל המחשבה ולגמרי על הגל. אבל התרבות צריכה לחזור. תרבות, רגע, מי שבתרבות יפגע מאוד. כן, תרבות צריכה לחזור, חד וחלק. תודה רבה לך, כל הכבוד. שלום, מכירים, מה שלומך? האנגלית שלי... How are you? How are you? You're okay? Fine, fine. What is your name? Jonathan. Jonathan, the corona is big balagan, you know. Yes. So you think the corona hurt your... Financing. No problem. No problem. It's good. It's good. What is you? What you working? French consulate. Excuse me. French consulate. Ah, but consulate for Safatit. Yes. So you like usual. Nothing change. No, nothing change. The corona didn't hurt you. No. Not in the financing way. Just my family. Yes. My hobbies. I don't speak English very well. So what do you want to speak? English, French? French. Alors comment ça va? Ça va très bien. Je m'appelle Odette, comment tu t'appelles? Jonathan. Comme il faut, Jonathan. Jonathan, I don't know if to speak French. Don't ne pas parler bon French. French. Je parle un petit peu. A little bit and Ivry Chely local Kartova. Okay. Merci beaucoup. Extraordinaire comme ils font. איך קוראים לך? רגע. שלום לכולם. שם. השם שלי בישראל או בצרפת? תגיד לי בצרפת ואחרי זה בישראל. בישראל אני קוראים לי שמעון חיית. זה בצרפתית? סימון היית. סימון היית, alors. וואלה, שסה, כיסקי. alors סימון היית, כמו סבא? סבא, טרי ביין. Je m'appelle עודד. עודד? כמעט, אתה מרוקן? עודד לאוסטרו-הונגר. אוסטרו-הונגר? לא, לישראליין. alors... Alors, מה אנחנו מדברים עכשיו? אנחנו מדברים... הקורונה. לא הקורונה, מקרונה. למקרונה. זה קרונה, היא פגעה באנשים לא מעט. מקרונה... רגע, שנייה, לא סיימתי. רגע, שנייה, אני אסביר שאלה, אני אסביר לך. האם היא פגעה במצב הכלכלי שלך? היא פגעה מאוד? היא פגעה? פגעה מעט או לא פגעה בכלל במצב הכלכלי? דווקא עשה לי טוב מאוד הקורונה. תסביר. אני אגיד לך משהו. אני מתעסק בנדלן 40 שנה. כן. בגלל הקורונה אנשים התחילו פחות לעבוד. אז המחירים נעצרו, והתחלתי לקנות במחירים יותר זולים. ואז אתה עושה כמה דילים. זה, אני עושה מזה כמה ארגזים של כמה מיליונים, תומעים. הקורונה עשה לך טוב לכלכלה. עשה לי טוב מאוד הכלכלה, וחוץ מזה ביבי גם נותן לנו הרבה כסף, למה אנחנו לא עובדים. מענקים. מענקים. איזה ראש הממשלה יש לנו. וביטוח הלאומי גם לא משלמים עכשיו. וואי! וכן, כי הכל... זה ווין ווין. שמע, אין כמו ביבי, אני אגיד לך את האמת, ביבי, אתה אחד על אחד. אקסטראורדינר. אקסטראורדינר. ותדע לך שביבי, אתה ממשיך עד שבוע המשיח, ככה הרב כדורי אמר. לא, אמר את זה רב מלובביץ'. לא, גם קודם כל הרב מלובביץ' אמר את זה לפניו הרב כדורי. עד כדי כך? כן, אתה עוד לא היית במדינה. המשיח קרב. אנחנו מבחינת המשיח, אני אגיד לך, אנחנו באיזה תאריך היום? אנחנו בינואר. הוא צריך להגיע ב-23. מה, לבאיזה... בשנת 20... לא, בשנת... עוד שנתיים. עוד שנתיים? לא נורא, אני אחכה. הוא יבוא בפורים. אני עוזק אוטוטו. אוטוטו. אח שלי, בוא נראה מה קורה לך. איך הולך? למה? שנייה שאלחנו לך. דוד הדרי. דוד, לא, זה פאול, זה מפל עודד, זה מפל... אלור, דוד. בעברית. אתה נפגעת מהקורונה, מהצד הכלכלי. נפגעת מאוד, נפגעת קצת, לא נפגעת בכלל. לא נפגעתי כלום, אבל עכשיו נפגעתי. תסביר, תנמק. עד אז הייתי עובד. עכשיו בגלל הקורונה, הקשיש שהייתי עובד איתו חלה בקורונה, היום אין לי עבודה. אז הנה, זה פגע בך קצת. כן, פגע. מעט. טוב, אבל אתה עצוב מזה, או שאתה לא, מתגבר? לא, אני שמח שיש לנו את ראש הממשלה ביבי נתניהו. מה יש לכם ביבי? מה קורה עם ביבי? שדואג לעם ישראל להביא את הזיקות החיסון, ואני עשיתי את הזיקת חיסון. או, ברוך השם. ואתה עשית את הזיקת חיסון? לא, אני צעיר. אז אני עשיתי, ומקווה כבר לקבל את הזיקה השנייה, כבר נמאס עם המסכות האלה. תגיד לי, אבל אתה רוצה... אתה יודע למה המסכות האלה? לא, למה? בגלל לשון הרע, שלא נדבר לשון הרע. ראית? עכשיו תראה מה זה, עוד לא...
גמרנו עם הקורונה, כבר עכשיו בחירות. כל אחד מבטיח וכל אחד דואג לכיסא שלו, אבל אף אחד לא הצליח להחליף את ביבי נתניהו. למה? כי ביבי נתניהו מנהיג את עם ישראל בצורה הכי נכונה. הוא דואג גם לחלשים, גם למבוגרים, גם לעצמאים, גם לסחירים. הוא דואג לקשישים. הוא דאג להביא את כל הכמות של הזיקות לארץ ישראל. גם על השלום של מרוקו, אתה בגלל זה אתה אומר. כן, על שלום מרוקו עם דובאי. כן. תודה רבה לך. איך הולך, אדוני? שלמה. כן. הקורונה פגעה בהצלחה הכלכלי? לא, אני פגעתי בקורונה. לא נפגעת בכלל בצו הכלכלי? ברוך השם, הכל בסדר. מה אתה עושה בחיים? אני כרגע לא עושה. זה פגע בך? לא, זה טוב לא לעשות. אחד המיליונרים שלנו. אחר המיליארדרים, תתקן בבקשה, מר חייט, אחד המיליארדרים. תתקן, הוא המיליארדר. מקפיד עליך ויהפוך אותך לגל של עצמות, דחילה. מה אתה עושה בחיים? לא עושה כלום. אז מה הוא? אז איך הוא מיליארדר אם הוא לא עושה כלום? מה? מה אתה מיליארדר? איך אתה מיליארדר? מה? אני לא יכול להגיד לך את כל הסודות. אבל מה? מה הפרנסה? משלוח יד. יהלומים? הוא פוחד מעין הרע, הוא לא מדבר. אבל יהלומים, באמת? זה נכון? לא, נפט. נפט. הבן אדם הזה יושב לך על 20 מיליון יורו במזומן. בצניעות אני מדבר. באמת? כן. 20 מיליון? אני אומר לו, בוא נקנה שתי בניינים כאלה, אומר, מה אני צריך את הבניינים האלה? מה לא? מי לוקח איתו? גרביים בקושי. גרביים לא, שבת את הסיפור על ה... גרביים. כן, לא לוקח. אולי גרביים אחורים שהאצבעות יוצאות. קודם כל, עודד, אני רוצה להגיד לך אשריך, שאתה בחיק התורה. אתה בעדך, אתה אחד האנשים האהובים בירושלים. אמן, אמן, אמן. בעולם! בעולם, מה זה בארץ? בירושלים, אני לא יודע, בתל אביב... ביקום. בתל אביב מאוד קנאים עליו. המון בחורות... אני צנוע. המון בחורות רואות אותו, קוראות את הבגדים, פה מכבדות אותו. זה האיש שאני... פה מתלבשות. אני ראיתי אותו לפני 25 שנה בחוף הים, שאמר עוד תרימו ידיים. וירימו. תקשיב, אתה אומר שלא נפגעת בכלל, נכון? אתה בסדר. מי? יכול להלוות לאנשים כסף. ודאי, מי ש... אני לא מלווה, אני נותן. אני מחלק, יא חביבי. נציג. תודה, חברים. אסור הלוואות. אסור, לא בנשך. עכשיו תעשה מי שברך לאמותינו. מי שברך לאמותינו? ללימור ו... ללימור. ואושרת בת שבע, שהתחתנו. ללימור ולפרד ולשבת שבע, שיהיה להם זיווג משורש נשמתן, שימצאו במהרה, יקומו בית בישראל, אמן ואמן. תודה רבה לכולכם. אני ברוך מחר ואני כהן, מי שברך אבותינו, אברהם, יצחק ויעקב, דוד ושלמה ושוערנו, הוא יברך את עודד היקר בן. ציון חי ואורנה. ציון חי ואורנה, השם יעלה אותו למעלה ברוחניות ובגשמיות, ייתן לו שפע, שלום בית, שמחה עם ילדים, יראה צאצאים בצאצאים. אמן. תגיד לכן לאמור. לכן לאמור, ושגם לי יהיה 20 מיליון יורו, אמן. ופרסומות, ואנחנו סופרים את הכסף עכשיו. אנחנו עוברים לפרסומות. תודה רבה. חזרתם לנו, אנחנו כאן משאל עם ערוץ 20, שואלים אתם, לא את הסוקרים, לדעת בדיוק איך המגפה הזאת של הקורונה השפיעה לכם כלכלית. נפגעתם מאוד, לא נפגעתם בכלל. כל אחד יספר את דעתו, בוא נראה מה העם חושב. שלום לך צדיק, מה שלומך? תודה. שמך בישראל? יעקב. יעקב, איך קוראים לך בחול? ג'קוב. ג'קוב. יעקב, תגיד לי, הקורונה הזאת, באמת פגעה בכולם, קצת בכולם, בעניין הכלכלי, נכון? בכל זאת, זה פיגוע כלכלי. בך היא פגעה מאוד, פגעה מעט, או לא פגעה בכלל? פגעה. תסביר למה? כי אין הכנסה. מה אתה עושה? מה הפרופשיון שלך? שום דבר לא עושה. לא, מה עשית? אז למה זה פגע? הכנסה אין, היה לי קודם קצת הכנסה, אבל עכשיו אין. ממה? היה לי איזה עסק קטן שהייתי מרוויח קצת. עכשיו הוא לא סגור? סגור לגמרי. אז הוריד לך את ההכנסות. פגע? פגע. אז מה אתה עושה עם זה? שום דבר, משהו לעשות, כמו כולם. כולם סובלים. צריכים לחכות, לראות מה יהיה. אם זה ימשיך ככה, מה יקרה? אין בעיה, מה לעשות? מה אתה יכול לעשות? זה כל העולם. זה לא היום. זה לא ביבי. זה כבר אלוהים שלנו. אתה היחידי שלא מאשים את ביבי. לא מאשים אותו. מה שלי להאשים אותו? בשביל מה? מה? הוא פועל, עושה. אם הוא צריך לעמוד למשפט, שיעמוד. אם הוא עשה, שישב. זה הכל.
אבל אתה אומר שהדבר הזה עולמי, מגפה עולמית, כל העולם? כל העולם. יש פגיעה לכולם. כן, אתמול בערב ראית ביפן מה הולך? מה הולך? 50 אלף איש ביום נדבקים שם, ביום. אתמול יראו את זה. טוב, העולם כבר לא בטלטלה. טלטלה של העולמי זה. טוב, אז נפגעת, אני מקווה שזה ישתפר ויחזרו העסקים. בעזרת השם. יחיקרי, מה שלומך? ברוך השם. שמחה בישראל. חיים. חיים, איך קוראים לך בחול? ג'יים? איווה. איווה. חיים, תגיד לי, אתה יודע שהמגפה התחלואתית פגעה גם בכלכלה, כל אחד נפגע כלכלית מהדבר הזה. לא כל אחד, אבל הרבה נפגעו. איך אתה? נפגעת מאוד, נפגעת, נפגעת מעט או לא נפגעת בכלל? כלכלית. נפגעתי, אבל ברוך השם. לא משהו רציני, מעט. ברוך השם. לא, תגיד את האמת, נפגעת מעט. בטח, מה, אני לא... תסביר, במה אתה, מה עבדת? מה זה? במה עבדת? עבדתי ממישהו מסוים. כן, עבדת עם מישהו שמה? שכיר? הוא הפסיק, פיטר אותך. כן. בגלל המגפה. בגלל המגפה. אז מה עושים? איך מתגברים על זה? שקיעת, שנהיה בריאים קודם. יותר חשוב. ומחפשים עבודות חדשות שמתאימות למגפה? כרגע אין. אבל יחזור עם הזמן. ויש איזה מענקים שקיבלת, דברים שעזרו לך להתגבר על הפיטורים האלה? מענקים, כן, מה שנותנים, חל"ת, לא מעבר לזה. זה מספיק לזרוד את התקופה? אין מה לעשות. העיקר שנהיה בריאים, זה הכי חשוב. ויש לך איזה פתרונות איך לא להיפגע? לא. לחכות? לחכות, סבלנות. השם יעזור. אמן ואמן, תודה לך, יקירי חיים, כל הכבוד. כל הכבוד. שלום לך, יקירי, מה שלומך? איך קוראים לך? ינקלה, שאלה. המגפה התחלואתית פגעה בכולם, גם כלכלית. פגעה מאוד, פגעה קצת, לא פגעה בכלל. איך היא פגעה בך, מאוד או קצת או בכלל לא? פגעה בכולם. איזה רמה? לך. שקודם כל אני סגור פה, אני כלוא פה ואני לא יכול לצאת בגלל שמדינות לא מקבלות תיירים כרגע. מה זה קשור לכסף? לא, אתה מדבר על כסף. זה הכסף, אני חיים מביטוח לאומי, אני חליתי, והיה לי פעם עסק, חליתי, ואני מקבל קצבת נכות קטנה, ומזה אני חי. זה לא פגע בך, לך זה לא פגע כלכלית. לא, לא אמרתי, אמרתי. לך אין פגיעה כלכלית בגלל הקורונה. אני נשאר על אותו דבר, אין עליות, אין מורדות, אני על אותו דבר, כן. אבל ציפיתי שהתקציב יעבור, והתקציב של 2021 יעבור. ואז מה יקרה לך? הנכים יוכלו לקבל תוספת שהבטיחו להם מזמן, ולא קיבלו. אז לא הייתה עלייה, אבל לא הייתה ירידה. כן, אז זה אותו דבר, כן. בסדר, אז זה פחות או יותר. אני לא מתלונן או משהו כזה. אז בשלום. לא, אני לא מתלונן, אבל זה פחות או יותר. רציתי לטוס, לנסוע, להסתובב קצת. כמו שאני עושה כל חורף, אני לא אוהב את החורף. אני לא סובל את החורף. למה? אני עבדתי כל החיים שלי עם תנורים, עם חום של אלפי מעלות. והגוף לא רגיל לקור. כשיש קור, הגוף שלי לא יכול לקבל את זה, ואני נהיה חולה, זה קשה לי נורא. יש לי בעיה בגרון, אז זה בבריאה, אז אני, בחורף אני פשוט לוקח את הרגליים. השנה, הקורונה סגרה אותנו כאן, אבל למזלנו היה דצמבר לא כל כך קר, וגם ינואר, זה היה בסדר. אני מקווה שזה יהיה בסדר, נעבור את זה. אמן, כל הכבוד, תודה רבה, אין כלה, כל הכבוד, אין כלה. בואו קדימה. שלום בנות, מה שלומכם? איך קוראים לך? להרים ידיים. שמך. מי זה שוהם? שוהם, תשמעי, הקורונה פגעה באנשים בצורה כלכלית גם, את יודעת. בטח בצורה כלכלית, אתה יודע איזה חובות זה מכניס? יפה, אז פגעה, רגע, בך פגע מאוד הכלכלי, פגע קצת או לא פגע בכלל? לא פגע בכלל. לא פגע? איך קוראים לך? נעמי. נעמי, בך זה פגע מאוד? כן, בטח, עשה לי חובות וזה. למה? תסבירי כמה מאוד. מה עשית? בגלל שהיו לי כל מיני דברים שהייתי צריכה לשלם, ולא היה עבודה, אז אין לך לשלם. אני כבר כמה חודשים בלי עבודה. הלוואות? כן, עשיתי הלוואה בנקאית. איך תחזיר את ההלוואה? אני משלמת אותה, אני עובדת בעבודות מזדמנות. למשל? סדרנות, בשוק, בקבר רחל, איפה שיש. כן, בודקת חום לאנשים. אז זה פגע בך מאוד. כן. ובא לא פגע בכלל בחברה שלך. אה? בא זה לא פגע בכלל, היא אומרת. היא עדיין ילדה בת 15, היא לא בת 20. בואי נפגוע את החבר שלך, מה שלומך, דדי? אהלן. שמך בישראל? יהודה. יהודה, המגפה הזאת בכלכלית פגע בך מאוד, פגע קצת או לא פגע בכלל? פגע. פגע מאוד? לא רק בכלכלה, פגע בכל. לא, עכשיו כלכלה, עכשיו הכלכלה. עכשיו כלכלה, הכלכלה כן, פגע. מאוד. מאוד. למה? תסביר מה עשית ומה עשית. מה קורה עכשיו? מה עשית בעבר? עובד. במה עובד? במה? אני עובד כרגע עכשיו בשיפוצים, אבל... אז מה זה פגע בך? גם עכשיו יש שיפוצים. לפני כן עבדתי עבודות, עכשיו יש פחות עבודות, ופגע לי בהמון, בשכירות דירה, בהכל. למה? כי אין עבודות?
ראיין עבודות, כן. אין שיפוצים עכשיו? לא, עבדתי לפני כן בעבודה אחרת, אז... איזה עבודה? בכל מיני עבודות, אז... זה הפסיק? זה פיתרו אותך? כן. אז לא היה עבודה, עלה לי לשלם שכר דירה וכל זה, אז פגם. אז לא היה לך שעבודה, שם דירה, והמצב הסתבך? כן. מה זה, לקחת הלוואות? לא, הבנק לא נותן לי, יש לי מי... הבנק שלי מוגבל. למה אתה מוגבל? הגבילו אותי, חובות. כמה חובות יש לך? וואלה, לא זוכר כבר. ערך! לא זוכר. בערך, מיליון, 2 מיליון. אה? כמה חובות? לא יודע, לא זוכר, אני לא בדקתי את זה כבר שנה. איך תפתור את החובות, אתה לא יודע כמה חובות יש לך? ככה, למה אני צריך עכשיו להיכנס לכמה? כשאני ארצה לשלם, אז אני אכנס לזה. עכשיו לא נכנס לזה. ואתה חייב כסף. כן. טוב, תודה רבה לך. תודה. איש טוב יקר. תודה. חזי, אתה מוכר לי, חזי. מה, באמת? חזי. נכון, חזי. זה עמוד התחלואה עולה. אבל זה, עזוב את זה בצד. הקורונה פגעה באנשים במצב הכלכלי שלהם. בחי פגעה מאוד, פגעה קצת או לא פגעה בכלל? לא פגעה. לא פגעה? לא. תסביר, תנמק ותפרט. אני שונך. זה סיים. כן. אותו דבר. אז לא אכפת לך? לא. מסתפקים במה שיש. במה שיש מספיק. כן. וזה אותו דבר כמו שהיה לפני שנתיים. אני יודע. למה אתה עושה ככה? כן, פגע או לא פגע? זה לא פגע, אבל זה רגיל, מסתפקים במה שיש, וזה בסדר. זה גם מה שאמרת ב-2018. אני יודעת לחיות. אבל ב-2018, גם אותו משפט היית אומר ב-2018 ו-2019. ב-2019 היה אותו דבר, כן. אז לא פגע? לא. חזי, מה ככה? הכל מצוין. איך אתה עובר את התקופה? בסדר גמור. כן, אתה מדבר כאילו אתה באיזה אי, בסיישל, אתה מבסוט מהחיים. כן, נו, למה לא? קורונה. מה, קורונה מורונה, אבל מה משנה? כולם משפחה בסדר? כן, תודה. במשפחה זה פגע? מה? במשפחה זה פגע? זה לא פגע, לא. היו בבידוד. אתה עושה שטויות. כל הזמן הם בבידוד, הם הולכים לעבודה, חוזרים בבידוד, הולכים לעבודה, חוזרים בבידוד. הם אוהבים להתבודד. לא אוהבים להתבודד, הם עובדים מאוד קשה. יש לי במשטרה, ויש לי בשיטור עירוני, ויש לי מורים. פגע בהם? לא, הם היו בבידוד. טוב, בסדר, אתה אומר שהכל בסדר בסך הכל. תודה לאל. חזי, כל הכבוד לך. אתה איש יקר ואהוב. תודה רבה לך. תודה רבה. הדס, שאלה קטנה, שאלה קטנה. הקורונה פגעה באנשים בצורה כלכלית מאוד לא פשוטה. הדס, פגעה בך מאוד, פגעה בך קצת או לא פגעה בך בכלל? אישית, כלכלית לא פגעה בכלל. תסבירי, תנמקי, תגידי למה לא פגעה. למה? אני מורה. אז את ממשיכה כרגיל. כן, אומנם. אין לך ירידה בכסף. לא. שמחה. אני דבר שדס. אני חושבת שאני לא יכולה לפגוש את התלמידים והכל בזום. לא, בכלכלית אין בעיה. לא, אני מלמדת רגיל. כל כך רגיל. כן. דס, את מקסימה, את רואה, זה לא היה כזה כואב. לא היה כזה כואב, למה ברחת? תגידי, למה לא רצית? אני רגילה לראות אותך בערוץ הילדים וכזה. איזה ערוץ הילדים? אני כבר ב-52, איזה ילדים? אני ראיתי אותך בערוץ הילדים, מבחינתי זה... כבוד. לא, אבל ברחת לי, זה לא נעים. עצור! איך קוראים לך? בן, מה שלומך? בסדר. תקשיב, הקורונה פגעה באנשים בצורה כלכלית לא פשוטה. נכון. פגעה בך מאוד, פגעה בך קצת, לא פגעה בכלל. יש יותר מזה? פגעה הכי בעולם. בטח. תסביר, תנמק ותפרט. וואלה, נכנסנו למינוס, אין הרבה עבודה. מה היית עבדת לפני זה, לפני הקורונה? מה עבדת? באותו מקום שאני עובד עכשיו, אבל עכשיו אני עובד משמרת אחת בשבוע, כי אין עבודה. מה זה הדבר הזה? זה נודלי. פה... אחד במקום 1,000. בטח. כל יום, עם כל יום לעשות כפולות, לעבוד משמרת אחת, 5 שעות. כמו להרוויח מיליונים, הרווחת כמה גרושים. בדיוק. עד כדי כך? עשרות אלפים. לא. אני בקושי, ואתה יודע, אני חייל משוחרר, חייל בודד משוחרר. צריך לשלם חשבונות חשמל, שכר דירה. נכנסים למינוסים, מה נעשות? לוקחים הלוואות, מנסים לשרוד. איך תחזיר את ההלוואות? מה אתה אומר? איך תחזיר את ההלוואות? רק אלוקים יודע. משתדלים, מה אני אגיד לך? משתדלים לעבוד פה ושם. לקחת עוד עבודות, לקחת עוד משימות. אם היה עבודות, הייתי עובד בעוד עבודות. אני בן אדם של עבודות, לא לשבת בבית, אבל אין כלום, אתה יודע. וואי וואי. כן. אתה אומר, מצב לא טוב. מצב על הפנים. יכול להיות יותר טוב. אנחנו אופטימיים אבל. למה? כי אני מאמין שיהיה טוב בסוף. הנה, עכשיו יש חיסונים. אני גם מתחסן, ויהיה טוב. צעיר, מה זה צריך להתחסן? לא הגיע תורך. עוד לא הגיע תורי, אבל כשהגיע תורי, אני... ראשון בתור. בדיוק. טוב, יקיר, כל הכבוד לך. אתה איש טוב ויקר. תודה רבה לך, איזה יופי. סעד השלום. רבותיי, עצור, יקירי, מה שלומך? בסדר. שמחה בישראל? ג'אודת, תקשיב, יש בעיה עכשיו, הקורונה פגעה באנשים בצורה כלכלית מאוד מאוד לא פשוטה. בך זה פגע מאוד, פגע קצת או לא פגע בכלל? פגע בהרבה אנשים. בך? בכי, ברוך השם, עוד לא. לא, אתה לא נפגעת בכלל. לא. תסביר, תנמק, למה לא פגע? איך? למה זה לא פגע בך?
למה לא פגע בי? כן, למה לא פגע? בגלל שיש לי, ברוך השם, הכל בסדר בגוף שלי. לא, לא בגוף, בכסף, בכסף, בכלכלית. בכלכלית פגע אותי בהרבה. כן, למה פגע בגלל הרבה? למה פגע בך בהרבה? עבודה, אין לי שום דבר. אז פגע מאוד, פגע. כן, כן, אבל אני בגוף, יעני ב... לא, גוף בסדר. ולמה זה לא, ותגיד, תסביר רגע, ומה עבדת שזה פגע בך? איפה עבדת לפני הקורונה? אני עבדתי במשרד עורך דין, ועכשיו אין עבודה, סגור המקום. פגע בך מאוד, אין כסף. אין כסף. אז מה עושים? צריך להפסיק את זה. מה אתה עושה בינתיים? הנה, מטיילים. מטיילים מחפשים עבודה? מחפשים משהו, שנעשה קצת כסף. כמה ילדים יש לך? יש לי 4 ילדים. וצריך לעזור להם? כן. לוקחים הלוואות בינתיים? כן, חיים על הלוואות. וואי וואי וואי, צריך לחפש עבודה. אין עבודה, אתה רואה שהכל סגור, מי ייתן לך? לחכות שיגבר הקורונה עד שיהיה עבודה, שמע. עד שיהיה עבודה נמות מרעב. עד כדי כך. אז מה אתה חושב? פגע מאוד, אני רואה. כן. טוב, נשמע לך שתמצא מהר עבודה ותצאו מזה, תחזיר את ההלוואות, תחזרו לחיים תקינים. עזרת השם. תודה רבה, יקירי. יש לנו חובות שאי אפשר לשלם חובות עכשיו. כמה חובות יש לך? יש במדינה הזאת מישהו שאין לו חובות? מלא. כמה? יש 50,000 שקל, 100,000 שקל, 100,000 שקל, חצי מיליון שקל? יש איזה 80,000. עד שיגמר הקורונה אולי יהיו 200,000. טוב, בעזרת השם. שום דבר לא מתבטל גם. טוב, מקווה שיחזור במהרה ובשלום והכל יחזור לקדמותו. תודה רבה, שאללה. חברים, אנחנו עכשיו נעשה לכם שקלול של כל התוצאות שקיבלנו, במי זה פגע מאוד, מי פגע קצת, מי לא פגע בכלל. בואו נראה מה קיבלנו, נעשה נראות, ואז נתן לך תשובה סבית, כמה הקורונה פגע כלכלית, אם בכלל, כאן בתקופה הזאת, כאן בירושלים, ומה התשובות המשוקללות. חכו כמה שניות וכבר באים עם התוצאות הסופיות. אתם איתנו, כאן חזרנו עם התוצאות המשוקלות והסופיות כאן בירושלים. שאלנו את אנשים מה קרה לכם בתקופת הקורונה מבחינה הכלכלית. נפגעתם מאוד, נפגעתם קצת, לא נפגעתם בכלל, מה אתם אומרים? אז שימו לי התוצאות, דווקא לדעתי קצת מפתיעות, אבל זה מה שהיה כאן בירושלים, לפחות באזור הזה. האנשים שעברו אמרו כך, 53%, שימו לב לתוצאה המפתיעה, לא נפגעו כלל. 53% נפגעו כלל, 10% נפגעו מעט, ו-37% נפגעו מאוד. אני חוזר לתוצאות, 53% לא נפגעו כלל, 10% נפגעו קצת, ו-37% נפגעו מאוד בתקופה הזו. אז זה אומר שזה פחות או יותר, זה פחות או יותר חצי-חצי, אבל עם כיוון ל... לא רע. לא רע, עדיין יש אנשים שנפגעו מאוד. בואו נאחל לכם את זה כדוגמה אחת, רק כאן באזור הזה בירושלים, בטח לבדוק את זה בעוד מקומות, יהיו תוצאות אחרות. זה המשאל עם להיום, מחר נהיה עם שאלות חדשות, מקומות חדשים, תמיד תהיו איתנו, 6:30, משאל עם, להתראות.